אומר הרמב״ם, התחלנו קצת בחג הלכות תשובה, נמשיך אותם קצת, עכשיו זה הזמן של הלכות תשובה. לחצת? כן. אומר הרמב״ם, איזו היא תשובה גמורה? מה זה תשובה גמורה? אז מסברתי לכם בחג, יש חוזר בתשובה ויש בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? אומר, זה שבא לידו דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשות, הוא פירש, ולא עשה מפני התשובה, ולא עשה מפני התשובה, ולא מהירה ולא מכישלון כוח. אומר אדם שבא לידו ניסיון של אותו עוון שהוא נכשל בו הרבה פעמים, כן? ועכשיו בא לו ניסיון כזה והוא לא עשה את העבירה, לא בגלל שהוא מפחד או שהמצלמות יראו אותו ושיחשפו את הפנים האמיתיות שלו ויעשו לו בלגן, כן? אלא בגלל התשובה, בגלל יראת שמיים. עכשיו הרמב״ם פה נותן דוגמה, כיצד? הרי שבא על אישה בעבירה, האדם הזה הלך, לא עלינו, הלך עם אישה שאסורה עליו, כן? לאחר זמן נתייחד עמה, כן? הגיע לאותו מצב, כן? והוא עומד באהבתו, כמובן, לא מדובר שהוא טיפש, הכניס את עצמו לניסיון, איך שהוא נקלע לאותו ניסיון, כן? והוא עומד באהבתו בה, ובכוחו, ובכוח גופו, ובמדינה שעבר בה, זאת אומרת, כל הפרטים שהיו לפני כן, כל האלמנטים שהיו בפעם הקודמת שהוא נכשל, הוא פירש ולא עבר, תפס את עצמו, היצר הרע בער בו, והוא כבש את היצר הרע שלו, כן? זהו בעל תשובה גמורה. טוב, הוא הביא דוגמה פה של עריות, אבל בכל מיני עבירות. כל מיני עבירות שכל אחד לפי בחינתו, לפי דרגתו, כל מיני עבירות, התגבר על יצרו ולא עשה את העבירה, ויכל לעשות ולא עשה בגלל התשובה, זה בעל תשובה גמור. זה גם מעיד עליו, יודע את העלומות, שלא ישוב לאותו החטא וכו'. בוא נראה בהמשך. הוא ששלמה אומר, וזכור את בוראיך מימי בחורותיך. זו התשובה המעולה, שעדיין היצר רע בתוקפו. כן, האדם הוא צעיר, ההורמונים שלו עובדים, יש לו את כל המרץ וכל ה... כן? הוא יכול לשים את זה בקדושה, או להבדיל בעבירה, עד אשר לא יבואו ימי הרעה והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. ואם לא שב, אומר הרמב״ם, אלא בימי זקנותו, האדם הזה עושה תשובה שהוא זקן, חתיאר, ובעת שאי אפשר לו לעשות מה שהיה עושה. עכשיו איפה, איזה עבירות יכול לעשות? הוא יושב כל היום בבית, כן? אף על פי שאינה תשובה מעולה, זה לא תשובה מעולה, מועלת היא לו, הוא בעל תשובה היא. זה מועיל לו. זה לא תשובה ברמה גבוהה, אבל זה נקרא שהוא חוזר בתשובה, כן? אפילו עבר כל ימיו ועשה תשובה ביום מיטתו, הוא מת בתשובתו, כל עוונותיו נמחלים, כן? אמרו איתו וידוי לפני שהוא נפטר, כן? הוציא את הנשמה שלו, יצא מתוך וידוי, אפילו אמר אשמנו, בגדנו, גזלנו, כן? אפילו אמר חטאתי, עוויתי, פשעתי, כן? מועילו, נקרא בעל תשובה. שנאמר עד אשר לא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים ושבו העבים אחר הגשם שהוא יום המיטה. מכלל שאם זכר בורו ושב קודם שימות, נסלח לו. זה מה שאנחנו אומרים בפיוט. איך כתוב שם? בטרם התעוותו אנשי החיל, ילך וישוב אל השם, נכון? בפיוט השם שמעתי שם החי הראתי, נכון? כתוב שם, בטרם התעוותו אנשי החיל, ילך וישוב אל השם, נכון? ככה אומרים? ומי זה אנשי החיל? זה האדם עצמו. לפני שהוא מתעוות, לפני שהוא נהיה זקן, לפני שהוא נהיה חתיאר, לפני שהוא נהיה... כן? ילך וישוב אל הקדוש ברוך הוא, עוד עכשיו שהוא בתוקפו, בצעירותו, כן? ומהי התשובה? מה זה התשובה? ברוך הבא. ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו, ויסירנו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשה עוד. הרי מאיפה מתחיל החטא? מהמחשבה. זה לא פתאום שאדם, תודה רבה צדיק, זה לא פתאום שאדם עכשיו פתאום עושה עבירה. זה בא לו בהתחלה בהירורים, מהרר. בפרט בענייני העריות, לא סתם התורה אומרת, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי הוא מסתכל, עיניים רואות ולב חומד. אומר הרמב״ם, ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו ויסירנו ממחשבתו. זה השלב הראשוני, שלא יחשוב, תודה רבה, שלא יחשוב על העבירות, לא יחשוב על זה אפילו. ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד.
כן, בהחלטה גמורה, אין, אני יותר לא נכשל בזה. קבלה לעתיד. כן, אני יותר מקבל עצמו, לא נכשל, לא יודע, התהפך העולם, התפוצץ העולם, אני לא נכשל בדברים האלה, כן? שנאמר יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו, וכן יתנחם על שעבר, שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי, ואחרי ודאי ספקתי על ירך, ויעיד עליו, אומר הרמב״ם, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. צריך פלומבה מהקדוש ברוך הוא, חותמת של הבדת של בורא עולם, חותמת של הבדת שהוא יעיד עליו יודע תעלומות שהוא יותר לא ישוב לזה החטא, לא ישוב לעוונות האלה, לא ישוב למעשים האלה. אבל זה לא פשוט, תדעו לכם, זה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה וידברו. גם אם אדם חושב יותר לא לעשות חטאים ועוונות, בפרט עכשיו בימים האלה, בראש השנה, תקיעת שופר, יום הכיפורים, שמרגישים, דרשו השם וימצאו קראו באותו קרוב, רואים, יש קרבה לבורא עולם. כן, איך אנשים אומרים הצעירים, אני באורות, כן, מרגישים אורות, כן? ואדם אומר, שמע, יותר אני לא נכשל, יותר אני לא עושה, אני בן אדם חדש, זה טוב להגיד דברים כאלה. אבל צריך להבין דבר אחד, אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך להתגבר על היצר, זה לא ילך. הגמרא מפורשת, גמרא בקידושין, בכל יום יצרו של אדם מתגבר עליו להחטיאו. כן, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. לבקש עזרה. צריך לבקש, וזה מה שחידש רבי נחמן מברסלב. כל העניין של ההתבודדות, אומר, אמר רבי נחמן, ביטלתי מעצמי את כל המידות הרעות שהיו לי, כל התאוות. אומר, ביטלתי תאווה ועוד תאווה, איך הוא עשה את זה? על כל תאווה היה שנים היה מתבודד עליה, עושה תפילות ותפילות ותפילות שהשם יעזור לו להתנקות מזה לגמרי. אומר, עד שאדם זוכה להתקלל בו יתברך, נכלל בשם יתברך, אבל ידוע, אם הקדוש... לכן הרב ארוש כותב, יש לו ספר מאוד יפה שנקרא אור חדש, זה נקרא בגן הרצון והכיסופים. שם הוא כותב, בספר הזה שאחד הדברים שאדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא זה הרצון, רצון חזק, אבל בברכת אתה חונן לאדם דעת, כן? שם צריך הרבה להאריך בברכה הזאת. כי מה זה דעת? יש חוכמה, יש בינה, יש דעת. חוכמה, אדם יש לו בראש ידיעות, זה חוכמה. בינה זה הלב, הלב מבין, מבין דבר מתוך דבר, אבל מה זה דעת? דעת זה משון חיבור, כמו וידע אדם את חווה אשתו. חיבור, להתחבר לדברים. זאת אומרת, לפעמים הדברים נמצאים במוח, נמצאים בשכל, אבל אדם לא מחובר אליהם, כמו פרופסור שמרצה נגד עישון והפסקת אוטו עם סיגריה. יש לו ידיעות, בסדר, יש לו ידיעות, אבל דעת אין לו. דעת דקדושה, מה זה דעת דקדושה? להבין ולדעת ולהפנים שכל ענייני העולם הזה זה הבל הבלים. אומר רבי נחמן, אומר, היצר הרע זה כמו הקרניים של השמש שנכנסות מהחלון, שאתה חושב שאתה בא לגוע בזה, אתה רואה איזה כלום, כן? זה הדעת. ואם אדם זוכה לדעת לקדושה באיזה תאווה שהוא שקוע בה או באיזה מידה רעה ששולטת עליו, הוא זוכה להתנקות. סיפר איזה אחד שם על הרב ארוש, שהיה לו מידת הכעס חזקה מאוד. יש אנשים כאלה. והוא היה חילוני, בהתחלה למד כל מיני ספרי פילוסופיה על כעס, והלך לפסיכולוגים, טיפול נפשי, ולא עבד, לא הצליח. אז הוא אומר, התקרבתי למקורות, התקרבתי ליהדות. למה? הוא אומר, אני יודע את כל ספרי המוסר שמדברים על כעס, כל בעל פה. המאמרים של הזוהר ושל המדרשים, הכל בעל פה. הכל בעל פה, ומתי שהיה מגיע הניסיון של הכעס, הייתי שוכח את הכל. עד שהוא הגיע לראה את אחד הספרים של הרב ארוש, הוא התחיל להתבודד, כי היה לו חשוב מאוד, היה לו חשוב מאוד לחיות בלי כעס. יש אנשים, לא אכפת להם מהחיים שלהם. חי עם המידות שלו, עם התאוות שלו, עם... לא מתכוון אפילו לעבוד על עצמו, לא מתכוון. לא מתכוון, לא אכפת להם. כן, אפילו אנשים דתיים. אנשים דתיים. יש לו, כן, יש לו איזה מידה רעה, והוא יודע שלא בסדר, והוא לא מטפל בזה. זה לא טוב. זה לא טוב. זה חמור מאוד. הוא אומר, אחרי הרבה התבודדויות, אומר, שנה אחר כך, שנה שלמה היה עושה מתבודד ומתפלל רק על מידת הכעס, תפילות ותפילות ותפילות והתבודדויות ותפילות ותפילות, עד שאומר, אחרי שנה הוא קיבל דעת דקדושה. קיבל דעת דקדושה, הוא התנקה לגמרי מהכעס. היום הוא אומר, מעצבנים אותי, אני לא מזיז לי בכלל.
לא מזיז, אני לא שם בכלל. תראו מה. זה לא פשוט. הגאון מוילנה אמר שקל יותר לסיים את כל הש"ס מאשר לשבור מידה אחת. הוא זכה, יהודי הזה, לשבור את מידת הכעס. פלא פלאים. אז יש שם איזה מישהו שיום אחד פנה לרב ארוך שהתייעץ איתו, האם לעשות ניתוח קיצור קיבה, הוא אדם שמן. אבל הוא נלך ליער כל יום שעה, בלי כסף, תעשה התמודדות על זה, על תאוות האכילה, זה הרבה יותר מועיל. יש הרבה שעשו את הניתוח הזה, של הקיצור קיבה, וחזרו לסורם, חזרו לממדים לא ישר, החזיק מעמד שנה, אני מכיר יהודי אחד, שומע רבי חיים, החזיק מעמד שנה, שנתיים, באמת היער הזה, אחרי שנתיים, תפח מחדש. כי זה לא רק הניתוח, זה אילן שפו של תאווה, זה משהו רוחני. זה משהו רוחני. זה, יש פה הרבה עבודת השם פה. אבל אם הקשר הוא ברא אותו כזה, זה גם בסדר גמור, מה? כן, אבל זה לא... זה מה של תאווה. יש טבע. כשאדם, אם אני אוכל, אז אני תופח, שחד, הוא אוכל פשוטה ממני, הוא לא תופח. לא, אם הוא אוכל, בסדר, מסכים איתך, אם הוא אוכל מעט, אם הבן אדם אוכל מעט, רגיל, אוכל רגיל, אוכל מעט, ומשמין, אין בזה בעיה, ככה הוא נברא, אבל מדובר על בן אדם שיש לו תאוות אכילה, לא מפסיק לאכול. זה ממש חבל, לא מפסיק, כמו מערבל בדון, כן. היה לנו אחד כזה בכולל, וואי וואי וואי. היה אוכל, כולם אוכלים ארוחת צהריים, מנה, הוא אוכל שתיים, שלוש, עד שזה שמחלק את האוכל, הוא אומר, הוא לא אוכל, הוא שורף את האוכל בפנים, הוא מכניס את האוכל ושורף. ויום אחד הוא תפס את עצמו בידיים, והתחיל לעבוד על מידת תאוות האכילה. במחלה, לא? אה? במחלה, לא? כן, התחיל, אבל תשמעו, הוא התחיל לעבוד על עצמו, ויום אחד אני קולט, בוא נשמע, הוא נהיה רזה, כאילו בהתחלה לא שמנו לב. יש איזה סוג של דיאטה כזאת, היא לא דיאטה, דיאטה אני לא מאמין בדיאטה, כי דיאטה אחרי שנגמרת משמינים. זה... הוא עשה כמה דברים בחיים שלו, הוא שינה את הרגילי האכילה שלו. אכל בשעות אחרות, אכל דברים אחרים, אני זוכר אותו, היה יושב לומד, תמיד חכם, באמת, ספרים, שוקד על הלימוד, מטורי שוקולדים ובמבות ופיצוחים, הוא אוכל את התורה, הוא טועם מהתורה וגם טועם מכל מיני... במקום זה, הוא הביא לעצמו פירות, הביא לעצמו ירקות, התחיל לעשות קצת ספורט, התחיל זה, וואלה, בן אדם תוך חצי שנה ירד איזה 20-30 קילו. ככה, בלי ניתוח, בלי... הוא היה שמן. נראה יפה עכשיו, נראה באמת פחות עייף. אני זוכר אותו, הייתי רואה אותו בצהריים עייף, כולו עייף מהשומנים, זה מכביד על האדם, כן? אז זה... צריך רצון, תדעו לכם, אדם יש לו רצון, יגיע איתו לאן שהוא רוצה. שיש, מה שאיך אומר רבי נחמן, מה שאדם רוצה, הוא עושה. אם רוצה, עושה. אם אינו רוצה, לא עושה. בצבא אומרים שהלא יכול הוא הבן דוד של הלא רוצה. נכון רבי חיים? הלא יכול הוא הבן דוד של הלא רוצה. אם אדם יש לו דבק במטרה, יש לו דבקות, כן, ויש לו רצון תקיף, כן? הוא יגיע לאן שהוא רוצה, עם הרצון שלו. לאן? גם ברוחני, גם בגשמי. יגיע לאן שהוא רוצה. ולכן, כשאתה אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא העזרה, תבקש ממנו גם רצון לעשות את רצון השם. רצון. תבקש רצון מהקדוש ברוך הוא. לא, לא מספיק, תעזור לי ללמוד תורה. תן לי רצון חזק, שאדם יהיה עם רצונות וכיסופים להשם יתברך. זה היה. כן? נכון? רצון. אין מה זה הרצון, אומר הזוהר, ברצון נכלל הכל. זה הסוד של ה... אומרים ש... שהמגיד ממזרץ', כן, לא, רבי יעקב יוסף מפולנה, אחרי שהבעל שם טוב נפטר, הלך למגיד ממזרץ', ככה, קיבל אותו כרב. אז המגיד אמר לו, תגיד דבר תורה. אמר לו, אני לא יודע להגיד דבר תורה. גם קוראים לזה תורה, תגיד תורה. אמר לו, לא יודע להגיד תורה. רק דבר אחד אני יודע. אמר לו, מה? אני יודע שהעיקר העיקרים זה הרצון. אדם רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה. אמר לו, אם ככה, אתה לא צריך אותי. זה כל התורה שלי בנויה על זה. אתה לא צריך אותי. מה, אתם יודעים מה זה רצון? זה אין כמו רצון. אדם יש לו רצון חזק, יש לו רצון תקיף, הוא יכול להגיע איתו בכל דבר, בכל תחום. רק הבעיה בעניין שלנו, שזה הרצונות הרוחניים, שהיצר הרע מחליש לנו אותם, את הרצונות האלה, עם רצונות אחרים. רוצים תורה, רוצים דבקות בשם, רוצים יראת שמיים, רוצים גם עולם הזה. רוצים גם את שטויות בעבלי העולם הזה. זה בעיה, זה בעיה, לא פשוט. טוב, אומר הרמב״ם ככה. כן, ויעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לזרע חטא לעולם שנאמר ולא נאמר אלוקינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום, וצריך להתוודות בשפתיו ולומר עניינות אלו
שגמר בליבו, צריך להוציא את הדברים בפה. כן, בידוי דברים. כשאתה מוציא את הדברים בפה, זה פועל פעולה טובה, פעולה רצינית. כן? שאדם, לפעמים אדם נמצא במשבר, קוראים איזה משבר, משבר. כן? נמצא בכל מיני... ולפעמים פשוט לא מועקה, הוא לא יכול לצאת מזה. אם הוא יתחיל להגיד לעצמו, בעזרת השם יהיה טוב, השם מטבח יעזור לי, אני בטוח שהשם מטבח יעזור לי, אני בטוח שאני מאמין באמונה שלמה שהכל מושגח והכל... יתחיל להגיד, להוציא את הדברים בפה, הוא יראה שירגיש יותר טוב, כי הדיבור משפיע על הנפש של האדם. הדיבור משפיע על האדם. אומר הרמב״ם מסעיף ג', כל המתוודה בדברים ולא גמר בליבו לעזוב, הרי זה דומה לטובל ושרץ בידו. שמעתם? טובל ושרץ בידו. הוא נמצא בכיפור בבית כנסת, כן, ושרחתנו לפניך, ובינתיים הוא חושב איך הוא ממשיך לחלל שבת, ממשיך לדבר לשון הרע, ואיך ממשיך לעבור, לעשות כל העבירות שבתורה, בדומה לטובל ושרץ מידו, עד שאין הטבילה מועלת עד שישליך השרץ. וכן אומר, הוא מודה ועוזב ורוחם, וצריך לפרוט את החטא. לא מספיק להגיד חטאתי, עוויתי בשביל, להגיד עשיתי ככה ועשיתי ככה. לכן יש לנו את הווידוי של רב ניסים גאון בתפילה, הארוך הזה, אין עבירה שלא מוזכרת שם, כן? יש עניין לפרט את זה, כן? יש עניין לפרט את השדם יפרט בינו ל... מה זה? חטאנו, אכלנו מחלת לפרות. כן, זה לא מה שאומרים בכיפור. נתנו לך ימים ולילות, אבל... בסדר, זה... יש פירוט קצת. קצת, כן. לא בהרחבה. פעם שאלו, אם אפשר, אם אדם עכשיו יודע שהוא נכשל בכל מיני עבודות מסוימים, אם הוא יכול להוסיף את זה, אפילו בווידוי של מנחה שאומרים, של שחרית, יכול. אפשר. יכול, כן, יכול להוסיף, כן. שנאמר, ענה חטא, העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. כאילו, הנה, מביא ראיה, חטא, העם הזה חטאה גדולה. עכשיו, מה החטא? עשו להם אלוהי זהב. כן? זה החטא, לפרט תחת, כן? אומר הרמב״ם, מדרכי התשובה, להיות השב צועק תמיד לפני השם בבכי ובתחנונים. דרכי התשובה, כן? שהאדם צועק לפני השם יתברך בבכי, מתבודד, כן? בקש סליחה. הרב ברוש כותב בספרים שלו, שכל פעם שאדם מתבודד, קודם כל יעשה חשבון נפש, זה נקרא מרד לחוש בינה. כוונה, מאתמול עד היום, מה שהוא זוכר שנכשל, יבקש סליחה מבורא עולם, כן? ועושה צדקה כפי כוחו, עכשיו, בפרט בימים האלה, תשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה, עושה תשובה, עושה צדקה כפי כוחו, כן? לא ישים 10 אגורות בזה, חצי שקל, תן סכום, סכום שיקב לו קצת, מצד אחד סכום שיכול לעמוד בו, כן? שישאר לו להתקיים, אבל כשאדם נותן סכום גדול, מרגיש קצת צביטה בלב, זה הכפרה, כן? למרות שאחר כך הקדוש ברוך הוא מחזיר את זה פי כמה וכמה, כן? זה פשוט, אבל כשאדם עושה דבר כזה, אז הוא, כן? הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו. שמעתם? אם הוא עכשיו, הוא מקבל עצמו לא לעשות את העבירות שהוא נחטא בהם ועשה תשובה ומתחרט ומתוודא, אם הוא לא עושה גדרים, לא עשה שום דבר. אדם חטא בדבר מסוים, כן? וראה שיש דברים שהביאו אותו, הביאו אותו בהתחלה, היצר הרע, מה? הוא לא אומר לאדם עכשיו תעשה עבירה. הוא מתחיל אותו מדברים קטנים. זה בסדר, זה מותר, זה בסדר, זה פה, זה שם, זה, כן? ומי הקל? הוא הולך לכבד. אז בזה, בדברים האלה, צריך אדם להיות חכם, נחשב בדבר מסוים, יעשה לו גדרים, גדרים וסייגים, כן, שיהיה רחוק מזה. הוא מתרחק הרבה מן הדבר שחטא בו, הוא משנה שמו, כלומר שאני אחר ואיני אותו האיש שעשה אותן המעשים. כלומר, לא שינוי השם בעלמא, אלא שנה את המהות שלו, כן, הוא עכשיו יש לו מהות של אדם ירא שמיים, של בן תורה, כן? הוא משנה מעשיו כולן לטובה ולדרך ישרה, וגולה ממקומו. כיוונת עכשיו שטסת לאומן, גלות? כתוב בספרים
שאדם טס לאיזה מקום, הוא נוסע, ברוך הבא. כן, אפילו מעיר לעיר, כן? כן, למשל, אני הייתי בקרבן פה, באיזה חברת דגלות. רגיל למיטה שלי, זה, אל תשאל, בציון. נפלתי מהמיטה בלילה, היה מיטה כזאת מתנדנדת, פתאום באמצע הלילה, טרח, כן? גלות, כן? למה לא? כן? אדם? הסוכה גם גלות, לא? מה? הסוכה גם. גם, נכון. הסוכה זה אם חס ושלום נגזר על האדם דברים לא טובים בכיפור, אז שהוא יוצא לסוכה, יוצא לגלות, כאילו שבעה ימים, זה גלות מחפרת. כי אז כדאי לישון בסוכה. מה, אתם בקלות יכולים לישון בסוכה, אה? מושב נקים, כל אחד יש לו חצר בזה, בקלה קלות. אז לא לנסות מי שמקפיד במצוות סוכה, גם אפילו דברים שמותר מעיקר הדין לאכול בחוץ. כן, חוץ לסוכה, פחות מכזית ולשתות וכו'. מי שמקפיד הכל בסוכה, תבוא עליו ברכה. כל רגע שאתה בסוכה, אתה לא יודע איזה רווח גדול. אני למשל, אני גר בעיר, אני ישן בסוכה. יש לי סוכה מדיקטים, הייתי אומר את הסוכות של בני ברק, של הזה. כן, אני עם הילדים שלי, ואני סוגר, יש לי בפנים מנעול, אני הולך לישון בלילה, סוגר אותה עם מנעול. כן, שהחתולות לא ייכנסו, אה? כן, כן, סוגר אותה, יש לה דלת כזאת עם ציר, זה מנעול. כדאי מאוד, הגלות מחפרת. אה? כן. אז רגע, אז בירכת כבר הגומל, מחר, אה? יש עניין, ככה ראיתי באיזה ספר. עוד שמה, בירכו, עוד שמה. כן, לא, בסדר, לא, כמובן לחזור. יש, ראיתי באיזה ספר, יש עניין, למשל לפעמים עושים איזה טיול, ולא כולם דתיים, והם מגיעים בערב מהטיול, כדי שאחד יברך באוטובוס, כי יש הרבה אנשים שם שלא הולכים לבית כנסת, לא יברכו, לא, שוכחים לברך, כן? וכדאי לזכת, אתה מברך בכל, אתה מזכה את כולם, כן? טוב, אז... וגולה ממקומו, כן? שגלות מחפרת עוון מפני שגורמת לו להיכנע ולהיות ענב ושפל רוח. ושבח גדול לשווא שהתוודה ברבים ויודיע פשעיו להם ומגלה עבירות שבינו לבין חברו לאחרים. ואומר להם, אמנם חטאתי לפלוני ועשיתי לו כך וכך והריני היום שווא וניחם. וכל המתגאה ואינו מודיע אלא מכסה פשעיו אין תשובתו גמורה שנאמר מכסה פשעיו לא יצליח. זה עבירות שבינו לבין חברו. אבל עבירות של בן אדם למקום לא יפרסם ברבים, זה אסור, כן? היה פעם אחד אצלנו בבית כנסת, אני זוכר את זה, איזה יהודי אחד חשוב, יש לו אולם מפואר וזה, והיו שני אנשים שרצו לכבד אותו בעלייה השלישי של מנחה, והתווכחו ביניהם וזה, וזה שזכה, זה שזכה, ואחר כך קלט את הטעות שהוא עשה, כי השני גם כן רצה לכבד אותו וזה, הוא לא ידע שגם הוא רוצה לכבד אותו, אם הוא ידע מוותר לו, והוא התעצבן קצת, הקפיד כאילו, כן? זה עליית מנחה של שבת, הגיע לאיזה 1,500 שקל, כן? הוא קצת הקפיד, אז כשאינו שזה נודע לו, אז היהודי הזה עלה על הטבע, ואמר רבותיי, אני לא ידעתי שהוא רוצה לכבד את ההוא, את השני, אני מבקש ממנו סליחה, ואני השבת הייתי בתענית דיבור, וחצי מהזכות של התענית דיבור, אני עכשיו נותן לאותו אחד שרצה לקנות ולא יתראו, זה... תראו, כן, לא בושה, פגעת במישהו, זרקת לו איזה בלעד, בקש בנו סליחה ליד כולם, כן? בקש סליחה ליד כולם, תגיד, חטאתי, לא אהביתי, פשעתי, אני מבקש ממנו, מבקש ממנו סליחה ליד כולם, עד רבה, כן? זה מכניע, כל דבר עכשיו שמכניע את הגאווה של הבן אדם, וואי וואי וואי. מי שזוכה להשפלה עכשיו בימים האלה, לביזיון וזה, צריך לרקוד משמחה. אתה לא יודע מה מורידים ממך עכשיו. אתה לא יודע איזה, אם היית רואה פעם אחת שאשתך צעקה עליך ושתקת, או שמישהו בכנסת ביזה אותך, או אפילו עשה לך פרצוף. כן? תדע לך, תדע לך, אם היית רואה מה זה חוסך לך. איזה בתי חולים זה חוסך לך ותאונות לא עלינו, דברים קשים, מה זה חוסך לך? פעם אחת אפילו לא היית מפסיק לרקוד, היית מה זה, הבן אדם הכי מאושר בעולם. לכן מי שמזדמן לו דבר כזה, כן, יקבל את זה בזרועות פתוחות. כן, אפילו יבקש עוד קצת מהקדוש ברוך הוא. עדיף שזה יבוא ככה, כן, ולא חס ושלום בדברים אחרים. אפשר לקבל ממנו ברכה? זה עוד עניין, כן, למה לא? כן, ודאי שאפשר לקבל ברכה. אבל זה מעלה גדולה, לפעמים אנשים, תראה, אנשים הולכים ככה ממורמרים, בא, ככה עשה לי, ככה דיבר עליי, אני אראה לו מה זה, ואני זה, וכולו ככה,
כן? מה? פספס פה, אבא. מה זה? פספס פה, למה אתה, מה אכפת לך? וכמה שאתה מנסה להרגיע אותו, זה לא הולך. לא הולך, לא הולך. הרמח"ל כותב במסילת ישרים שהנקמה לאדם מתוקה מדבש. כי אדם לא אוהב שרומסים את כבודו. אדם זה קשה לו, זה כואב לו, מאוד. אחד הדברים שהכי כואבים לאדם, הרי למה הדבר הזה כל כך מועיל לכפרת עוונות? למה ביזיון זה מועיל? כי זה באמת כואב. זה כואב ברמות שלפעמים, אתה יודע, אנשים אפילו מורידים דמעות מרוב צער, כן? אבל צריך לאדם לדעת שהדבר... הרב, נראה לך שיכול לסלוח לו ב-100%? אה? יכול לסלוח לו ב-100%? תראה, יש בצד דבר... זה לא מעשים, הוא יסלח לו ב-100%, אבל כן. אני חושב עם הקטם שם, הכל הזמן. זה גם נכון, אבל אדם צריך הרבה אמונה לעבוד על עצמו בשביל לצאת מהדבר הזה. אתה מבין? צריך הרבה אמונה, הרבה ביטחון בשם, הרבה אמונה והרבה עבודה, אבל עצם זה שהוא שותק, אפילו שעדיין כואב לו בלב, זה כואב, זה פצע, זה איסורים. זה אומרים לך בספרים, זה במקום, לא עלינו, לא עליכם, זה במקום הקרנות, זה במקום טיפול כימותרפי, זה במקום תאונת דרכים, זה במקום תביעה בים, זה במקום לשבור את היד או לשבור את הרגל. אתה מבין? זה אותו משקל, זה לא סתם, זה קשה, זה קשה מאוד. אבל אדם שכבר נקלע לדבר כזה, תרקוד משמחה, תפוס את זה בשתי ידיים. נכון, הוא צריך לעשות עבודה, להוציא את הדברים הזה, וזה קשה מאוד, אבל לא סתם, לא סתם, תדעו לכם. זה לא סתם, אמרו שזה, כי זה באמת קשה, זה באמת כואב, זה באמת מצער, זה באמת, וכמה שאדם מוכל, וכמה ש... כן, מעבירים לו על כל פשעה, הוא אומר חפץ חיים אפילו על פשע אחד היה שווה לו, על כל פשעה מעבירים לו, כן? האדם צריך לקבל את זה בזרועות פתוחות. אם קורא, בפרט עכשיו בימים האלה, כן, בבית כנסת, בעבודה, בכולל, בתור לבנק, דברים כאלה, תקבל את זה באהבה. כן, לא, אנחנו לא רוצים, וגם כמובן, תסלח שחס ושלום זה שפגע בך, שלא יענש על ידך חס ושלום. כן, זה ודאי. לקנות לו מתנה. זה פה כבר אדם יכול ליפול לגאווה, כן, לא בדרגה של רבי אלימלך מליג'נסק, אבל בסדר, כן, כן. לא, תדעו לכם, זה מתנה הכי נפלאה שאדם יכול לקבל בימים האלה. מישהו יבוא וישפיל אותך ויבזה אותך, אתה לא יודע מה אתה, כמה חבילות שלך. אתם יודעים, הראיתי סיפור שיש סמינר של בנות בבני ברק, סמינר אור החיים, שם אלפי בנות לומדות שם. ופעם אחת הייתה איזו חתונה, והמנהל של הסמינר, נראה לי קראו לו הרב פרדו, המנהל של הסמינר יושב בשולחן הכבוד, וכנראה אחת המשפחות יותר מדי מוכרת. באו עוד רבנים, רבנים חשובים, רבנים גדולים, דיינים, פוסקים, ראשי ישיבות, עד שכבר לא היה מקום. לא היה מקום בשולחן הכבוד. אז היה איזה בחור ישיבה אחד, טיפש אחד, בא ל... וואי, מה שחד. כן, היה איזה בחור ישיבה אחד, שהגיע לשם, אמר... איך זה נשאר באוטו בדרך כלל, משום מה נשאר לי בכיס. היה איזה בחור ישיבה אחד שהגיע לשם, ואמר לרב הזה, תשמע כבודו, אין מקום, יש פה עוד רבנים חשובים. אתה לא ראש ישיבה, אתה ראש מוסד של בנות. בוא תשב פה למטה. הוא הרב היה בהלם. בכל אופן, במצד של הקלה, כן? הרב עוד לא הספיק לחשוב. הטיפש הזה בא, לקח את הצלחת של הרב, לקח את הכוס, לקח את שניהם, שם למטה. והרב, נראה לי זה היה הרב פרדו, ירד משם בבושה, בכזאת בושה, בכזאת ממש. ובאותם רגעים הוא מספר, כשהייתה לו איזה בחורה בת 30 ומשהו שעוד לא התחתנה, ואמר, ריבונו של עולם, בזכות הביזיונות האלה, אני מבקש דבר אחד, רק דבר אחד, שהבחורה הזאת שכל כך כואב לי עליה שעוד לא התחתנה, בבני ברק 33-34 זה כבר סבתא, כן? הבחורה הזאת שעוד לא התחתנה, היא רצון שתתחתן בקרוב. תוך שבוע הכיר החתן, תוך 3-4 חודשים הייתה נשואה הבחורה הזאת. תראו איזה כוח יש לדברים האלה. אתה מבין? אז בא לך מישהו עכשיו, אמר לך איזה מילה, רצית לקנות משהו עכשיו, איזה פתיחה, איזה עלייה, ומישהו ניצח אותך, או במשפחה שהערכת, מישהו זרק לך איזה עקיצה כזאת, יש כאלה מומחים לעקיצות, אה? יודעים לעשות את זה יפה, כן? יש כאלה, כן? עצם דבש. אה? עצם דבש.
מרוחים את החצם דבש. כן, ולפעמים רק אחרי 5 דקות אתה מבין מה בן אדם עשה לך, כן? יש כאלה, כן, יש, לא חסר, כן? תשמח, תשמח ותגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תודה, תודה רבה, תודה, אני מודה לך. אתה יכול להגיד, אני מוחל לו? מצווה למחול לו, ודאי, תמחה לו, אבל תדע... זה לא מוריד מהביזה. לא, לא, תגיד, אני מוחל לו, אבל זה קשה, תשמע, אנחנו מדברים פה עכשיו, זה קל. בשעת ניסיון, זה קשה, זה קשה, הלב שלך פתאום נהיה כבד. יש לפעמים דברים שאתה יכול שבוע ימים להסתובב עם המחשבות בראש, וזה לא יעזוב אותך. אתה מבין? זה לא יעזוב אותך. אתה מבין? אני זוכר, כן, אני זוכר ש... פעם אחת היה לי איזה מקרה, הרב אצלנו בבית כנסת כתב שלא מדברים בבית כנסת, לא מדברים, יש דיבורים וזה, אז התחזקו בזה, ברוך השם. אז היה ברכת כהנים בשבת, אז ירדתי, לחצתי את היד של הרב, אז הרב שאל, אחר כך אני הלכתי, אז הרב שאל אותי, קרא לי עוד הפעם, שאלתי שאלה, משהו לגבי מרן ראש הישיבה, איזה, משהו איזשהו הנהגה, אמרתי לו מה ראש הישיבה נוהג, הלכתי, חזרתי עוד פעם, אמרתי לו עוד איזה נקודה והלכתי. ואתה תפס אותי איזה בן אדם אחד, ככה כזה, אתה יודע, עם ג'ייל וזה, ככה וזה, כן, ככה, לייט כזה. אתה לא יודע שלא, שכבר לא מדברים יותר בבית כנסת, ממתי מותר לדבר? אתם לא מדברים. אמרתי לו, מה אתה רוצה? אני לא מדבר. כן, כן, ראיתי שאתה לא מדבר, כן. התחיל להוכיח אותי, כן. עכשיו זה אחד, הוא בתפילה ככה, כן, עם הזה, באמצע הזה, זה מותר, זה בסדר, עם המכשיר, כן? לא משנה. אבל זה עשה לי רע, כאילו מה, הרב שואל אותי שאלה, פתאום אתה מאיפה נפלת עליי, כן? בצורה של זלזול כזה, כן? אבל בסדר, שאלה לא בריאות, אם יש כאלה, פעם, הארי הקדוש ראה איזה מישהו וכיבד אותו, עשה לו כבוד גדול, והבן אדם הזה היה רשע. חולה כבוד, חולה כבוד. אז שאלו את הארי, איך כבודו, למה כבודו מכבד את הבן אדם הזה? זה רשע. אמר להם, אני רואה שזה מחיה אותו, מה אכפת לי, מה אני, עולה לי משהו, אני מפסיד משהו. יש פעמים אנשים להגדיל את כבודם, רומסים את השני. יש דבר כזה. בימינו קוראים לזה פוליטיקה, לא בן ציון? כן, גם איזה... יודעים, לתת את המרפק, טוב מאוד. יודעים, איך אומרים, כן, לדרוך עם הרגל, וכמו שמחבים סיגריה, לא רק דרוכים, עושים ככה עם הרגל, נכון? נכון? יודעים לעשות זה טוב מאוד. כן, יש כאלה, כן? אז אם את נתקלת באחד כזה, תשמח, תשמח עד השמיים. תמחה לו בלב שלם, ותדע לך עכשיו, קנית את עולמך. עכשיו הורידו ממך, אתם יודעים, הרב שכטר מספר שהוא היה באיזה סמינר של בנות ונתן דרשה. הוא נתן דרשה, ואחת הבנות, יצאה באמצע הדרשה שלו. חוצפה. והיא הלכה לחדר, ואז אמר, רגע, רגע, זה רב כזה גדול. למה יצאתי? שהיא חזרה כבר נגמר השיעור של הרב שכטר. ואז היא קלטה מה היא עשתה, בביזיון התורה. כן, היא קלטה מה היא עשתה, והיא בכתה במיטה שלה, בכתה, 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 עד שהיא נרדמה. כשהיא נרדמה, מספר הרב שכטר, הסבתא רבא שלה באה בחלום. אמרה, תדעי לך, הצער הזה שהצטערת על המעשה הלא טוב שעשית, בזכותך נגזר בשמיים שעשרה אנשים יתרפו עכשיו, שאנשים חולים יהיו בריאים, ועשרה בריאים, ואלה של החולים, אם היא אמרה לה את השמות, ועשרה בריאים שעתידים להיות חולים, הם לא יהיו חולים. ואז היא נבהלה, ואז היא באה לאמא שלה, סיפרה לה את החלום הזה, היא אומרת, חילוניה, היא דתייה, הבחורה הזאת. אז היא הביאה לה כמה תמונות של זקנות, אמרה לה, את מי ראית בחלום? היא הצביעה ישר על הסבתא שלה, הנה זאתי ראיתי בחלום. שתראו מה זה, אדם יש לו צער בנפש. אמרו לו, ועשו לו, ותשמע, אני השקעתי, ואני עשיתי, ואני רצתי, וככה מתנהגים, כזה. בפרט, התחושה הכי קשה זה סכין בגב, שאדם הלך ועשה וטרח והכל, בסוף לא רק אומרים תודה, לא רק שלא אומרים תודה, גם מתלוננים, כן? וואה, יפה. ותדע לך, כתוב באיזה ספר, שאם עשית דברים, בפרט למען הציבור, ולא אמרו לך תודה, והפוך גם השפילו אותך, סימן שעשית לשם שמיים. סימן שעשית לשם שמיים, כן? אז לך. הרב שכטר נפגע מזה? הוא לא נפגע, אבל היא הרגישה כאילו, היא, הבחורה הזאת הרגישה רע. אבל הוא אישית. לא, הוא, כן, אתה מכיר אותה, הוא זורם, הוא לא זורם באמת. מי מייצא לך, תתפנות, מה הוא יודע, מה, למה לצפות? לא, הוא דיבר מה שהיא, כאילו, הוא לא הקפיד. היא סיפרה, היא אמרה, היא הלכה בכוונה לצאת, שיעמם אותה. היא אמרה, כן. כן, כן. היא אמרה
כמה הוא לא הקפיד, הוא היה אדם, הוא אדם בעל מידות, בעל יראת שמיים. רק שלום השם נפשו, מה המסר פה, מה הנקודה? כל צער שיש לך בנפש, ולא משנה בגלל מה. זה יכול להיות ביזיון, זה יכול להיות חוסר הכרת הטוב, זה יכול להיות עקיצה, זה יכול להיות זלזול, לא משנה מה, תדע לך, תדע לך כל צער כזה, כן, זה מוריד ממך ים של איסורים, ים של בעיות אחר כך, ים. לכן לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה רוצה לקבל ברכה, אתה רואה בן אדם שהוא בדיכאון, מסכן, שעובר בנפש שלו זה, תבקש ממנו ברכה, תדע לך. למה? אתה לא יודע, האיסורי הנפש מנקים כל כך פי כמה וכמה מאיסורי הגוף. יש אנשים שמוכנים לסבול איסורי הגוף ולא איסורי הנפש. זה לא פשוט. איזה בן אדם אחד אצלנו בפתח תקווה, אני זוכר, מסכן, הבן שלו למד אצלי. והוא היה חולה בנפשו. הוא היה אדם רגיל, הוא היה מורה בבית ספר, מלמד. יום אחד הבן אדם פשוט לקה בנפשו. והיה מתקשר אליי ואומר לי, אני חוטא גדול, ואני ככה, ואני ככה, ועד שכבר קץ בחייו. במשך כמה שנים, ארבע, חמש שנים, הסתובב עם איסורי הנפש איומים. ברוך השם, ראיתי אותו לא מזמן, יצא מזה, זהו. עכשיו הוא חזר לעצמו. אבל אם אתה רואה אדם כזה, שסובל צער, סובל איסורים בנפשו, כדאי לקבל ממנו ברכה. כי האדם הזה הוא זך ונקי. כן? השם יתברך יזכה אותנו לעשות תשובה מאהבה, שכל הזדונות יתהפכו לזכויות ונזכה לכתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן. ברוכים תהיו, רבי עמק אשר אומר, צא הקדוש ברוך הוא זוכות ישראל, ורח בן התורה מזוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר.